אני מאחלת שתהיה שנה טובה. שנה של עשייה, שיתוף פעולה, אחדות ורעות. שעוד שליחים ועוד אנשים צעירים ומבוגרים כאחד ייקחו חלק בחוויה המדהימה הזאת. להמשיך לעניין ולמשוך המוני צעירים מדי שנה, ולעזור ביצירת המוני חברויות ושותפויות. אני מאחלת לסוכנות היהודית צמיחה, התחדשות, שנדע גם בעיתות שלום לשרת את החברה הישראלית ואת העם היהודי, וגם לצערנו בעיתות של מצוקה להיות המשענת לכולם. ארבעה שבועות שאנחנו נמצאים בתוך מצב חירום. מגיעים לפה גם צוות המטה של הסוכנות, של היחידה, מאפשרים גם לעולים וגם לעובדים להתעברר, לצאת להפוגות. זה מדהים, אני פשוט גאה להיות כאן. העובדים אוספים את עצמם עם כל הקושי, ויש קושי, ובאים לעבודה כי חשוב להם לראות שאצל העולים הכל בסדר. יש פה חיילים ויש פה חזית, ואתה צריך פשוט, מצליחים להתמודד איתה ממש יפה. שהקשישים יודעים שאנחנו פה, זה לבד מרגיע. גם אם זה מפחיד ומותר להיות מתוח ומותר לבכות, זה בסדר. ובכלל, הסוכנות היהודית זה שם נוסטלגי לגבי כל העולים. הם מכירים את השם סוכנות יהודית מחוץ לארץ. פה הם רואים את העשייה בפועל. אני גאה להיות חלק מארגון שעושה הרבה למען המדינה, למען היהודים בעולם. להשתייך לארגון שחרט על דגלו את המשכיות העם היהודי. להוביל את הנאמנים, להוביל את היישוב ואת הצוות בימי שגרה וגם בחירום במסגרת הפעילות בצוק איתן. אני מאוד גאה בשליחים שיוצאים לשליחויות קצרות, שליחים שיוצאים מחנות הקיץ בכלל, ובקיץ האחרון בפרט. ניתנה לי זכות לעבוד עם האנשים שכל החיים שלהם זה שליחות אחת גדולה. אני שואבת השראה מלדבר עם השליחים שלנו שנמצאים ברחבי העולם, ולשמוע את האתגרים שלהם ואת ההצלחות שלהם, ולהבין שהם הלב הפועם של החינוך הציוני היהודי בעולם כולו. כשאני רואה עולים יורדים מהמטוס, מנשקים את האדמה, זו תחושה מחממת לב. האנשים איתם אני עובדת, האנשים שמקבלים את השירות של הסוכנות היהודית. לראות מתנדבים, בוחרים לעזור מדי יום לעולים חדשים, להשתלב במציאות החדשה. אני מקבל השראה מיהודי התפוצות שבוחרים בישראל כבית. אני מרגיש שליחות של העם היהודי בחברה הישראלית, ואני מרגיש שליח של החברה הישראלית בעם היהודי. הגעתי לארץ בתור עולה, והיום אני מנסה להחזיר מה שקיבלתי לאחרים. בית. ציונות. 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 יהדות. יהדות. אנשים. תקומה. תקומה. עשייה. שליחות. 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 עלייה. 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 עשייה. חממה. התנדבות. חזון. ישראל. עתיד. אהבה. המון אהבה.